במהלך ביקור שקיימו עורכות הדין של הוועד אצל עצורות פלסטיניות, התברר להן כי הפלסטיניות עוברות עינויים בעת ביצוע מעצרן, בחקירתן ובשייתן בבתי הכלא. ראיינו 29 נשים ששהו בבתי הכלא השונים. רק 9 מהם הסכימו שנגיש תלונות בשמן. רובן תיארו שיטות חקירה שונות מאלו המשומשים עם הגברים, תוך שימוש לרעה במגדרן, דתן ועצם היותן שייכות לחברה שמרנית. רוב הנשים לא ידעו ששיטות החקירה שהופעלו נגדן הן אסורות על פי דין. על כן, עורכות הדין של הוועד החליטו לפעול כדי להעלות מודעות בקרב הנשים. החלטנו שאנחנו כותבים זכותון שיאגד את רוב הזכויות של הנשים ויתייחס לזכויות המגיעות להם במהלך ביצוע מעצרן, חקירתן וכליאתן בבתי הכלא השונים. הזכותון תורגם לשפה הערבית ופורסם בעיתון אל-קוד. הוועד מתכתב עם שירות בתי הסוהר על מנת להכניס את הזכותון לאסירים ואסירות השוהים והשוהות בבתי הכלא השונים בארץ. כמו כן, אנו שוקדים על החלקת הזכותון למשפחות של האסירים והאסירות בכדי שיעמדו על הפסול בשיטות חקירה ובשיטות ביצוע מעצרן של בנותיהם ובניהם וידעו מה מותר ומה אסור. פעולה נוספת שנקט הוועד היא הגשת תלונות נגד שיטות החקירה ושיטות המעצר של נשים בחברה הפלסטינית. בחודש מרץ 2012 הגשנו 2 תלונות קולקטיביות. אחד ליועץ המשפטי הממשלה, שבה הוא התבקש לחקור שיטות חקירה שונות שהשתמשו בהם חוקרי השב"כ במתקני הכליאה השונים. שיטות החקירה התאפיינו בשימוש ברעה, במגדרן, דתן והשתייכותן של הנשים לחברה שמרנית פלסטינית. התלונה השנייה לפרקליטות לעניינים מבצעיים, שבה התבקשו לחקור שיטות ביצוע מעצרן של הנשים תוך שימוש לרעה במגדרן, דתן והשתייכותן לחברה שמרנית פלסטינית. לתלונות הקולקטיביות צורפו 9 תלונות פרטניות, שבהם התבקשו לחקור את מקריהן של הנשים באופן פרטני ולהעביר את מקרביניהם לחקירה פלילית.